חברת מאסטר כהן הינה חברת מנעולנות והבטחת רכוש בניהולו של יעקב כהן. בעלת ניסיון רחב ועשיר. 30 שנה יעקב עסק בתחום ביטחון ושירות ציבורי, ובעשור האחרון בתחום שירותי המנעולנות. החברה מתמחה באספקת שירותי מנעולנות והבטחת רכוש. הערים העיקריות בהן החברה מספקת את שירותיה הן אשדוד, אשקלון, אזור הדרום, השפלה והמרכז. מטרת החברה הינה לספק שירות מקצועי, אמין ויעיל בתחום מנעולנות והבטחתו. כמו כן, מתן ייעוץ בתחום הבטחת רכוש הלקוחות. אז כפי שכבר הבנתם, יש לכם למי לפנות. מנעולנות, הבטחת רכוש, מנעול כספות, רק יעקב כהן. ובלי קשר, זמין לכל שאלה וייעוץ. 050-829-5949 או 050-5072-054. שלכם, יעקב. תם וישלם שבח לאל בורא. מאסטר יעקב כהן, אני רוצה לומר לך תודה רבה רבה על האמינות, על הסובלנות, על העבודה שעשית. אני ממליץ מאוד על מאסטר כהן מנעולן בניהולו של יעקב כהן. טוב, אני רוצה לפרגן ליעקב כהן התותח, המאסטר התותח מאשקלון, שבא והטריח את עצמו עד לראשון לציון. תודה ליעקב כהן, המנעולן מספר 1, המאסטר, על שירות ומקצועיות שאין. אני רוצה להמליץ לכם על מנעולן בשם יעקב כהן, ממאסטר כהן. רציתי להמליץ לכם על מנעולן בשם יעקב כהן. אני מפרגנת ליעקב כהן, מנעולן מעולה, אדיב, שירות 10.